שלום לחברים, כאן אלבוס טבעי ויש לי היום סרטון מיוחד בשבילכם, משימה שעשינו אותה 10 ישראלים בלייב שלי בטיק טוק, הכל בשעת לילה מאוחרת, היינו צריכים להשתמש באמרל, דברים שהם הסתפחו, תראו, הולך להיות מגניב ומעניין. אם אתם רוצים להיות חלק ולהופיע בלייבים שלי ולשחק איתנו, אתם מוזמנים ללינק בדיסקריפשן לטיק טוק שלי ולשאר הדיסקורד שלנו. תיכנסו לשם, ניפגש ונשחק ביחד, הולך להיות כיף, ויאללה, תהנו. דן, ללייב? כן. תרשום אלגוס טיווי, בטיק טוק. זה טיק טוק. יאללה, חבר'ה, שתי קבוצות. יאללה, מי איתי? רגע, בואו לצד. מולה? יאללה, לאיפה? כל בן אדם עם מגן על הגב זה נציג של קבוצה. מי מתקדם פה? אל תתקדמו. אני צריך שלוש איתי? אנחנו שבע אחי, זה לא קבוצה שלוש. אז שאחד יתלווה, אתם רוצים להיות בבוישט אחר אולי? יש פה... לא, אנחנו צריכים לשמוע אתכם, לא? אפשר להצטרף, תכנס למשחק הבא. השרת של הדיסקורד שלנו נמצא בביו אחי. תכנס אליי לפרופיל, לביו, תכנס לשרת. אנחנו ביחד, אנחנו פה. רגע, חכו רגע. אנחנו שלושה. אני רוצה את זה מסודר. כן, אנחנו שלושה, אני פה מתקדם רגע. סגר, למה אני... רואי איתי. מי שאני מכוון עליו שיבוא אליי. אני, זה אני. למה אין לייזר? יאללה, אנחנו ראשונים. כולם עם לייזרים, שלא יהיה... אנחנו ראשונים, אני אגיד לכם מתי להתקדם. רגע, אני שאלתי, אני מאחור, אתם שתיכם... אני רוצה שתתפסו לנו את הצד שמאל שם, אתם רואים איפה אני מכוון? הקבוצה השנייה? בואו תקדמו קצת אליי. חכו, מה זה? מי זה? בן אדם נפל. חכו רגע, לא להיכנס. חכו, אני רוצה לסדר את זה. הקבוצה השנייה, אתם רואים לאן אני מכוון? אתם מנקים שמה. איך אני צועק לו? תתקדמו לשם נטלט. יש כאן בן אדם, איך אני צועק לו? שכחתי סגב. איפה? תתקדמו לשם נטלט, קבוצה 2. לא להתקדם בלעדיי. מי זה מתקדם בלעדיי? רגע, תמילי. תפקו אותה? סגב, איך אני מדבר ואומר לו... באף, אחי, באף. קבוצה 2, תתקדמו ימינה, קבוצה 2 לימין. רגע, זה קבוצה שלך כאילו או של... קבוצה שלי, כן. אני אלמוג. תתקדמו איתי. קח את ה... עמי, תודה על הפולו-אפ שלי. אני לוקח את השמאל, אהלן, ישראל חי. תבדוק את השמאל, מישהו לידי פה? יש פה... משלנו. נקי, זה הם. הנה, זה הם, סבבה? בוא נראה, יש לנו פה להתקדם שמאלה. להתקדם שמאלה. רק תגיד אם זה הקונטיינר הבעייתי, שאני לא... לקחו את הימין. הקונטיינר הבעייתי. יש פה עוד צד אחד, אני לוקח את הנתן הזה. שצרים, אחי, תבוא. בואו אחריי. שתיים, בואו אחרת. תדוק ימינה, ימינה יש פה אזרח ימינה. תזוק אותו, אני תחכה חבר. אני אזק. אני על הרחוק. עבר קונטיינר. מי זה הולך לבד פה? תלך אחורה, תחזור אליי. קדמו אליי. מפתחים פה את הבניין הזה. מת. בודק שמאלה? ימין. מתקדם שמאלה קצת? קדמו לעבר הדלת. איזה דלת? דלת הדאבל דור. אני מסתכל ימינה. למה כולם ימינה? אחד שיתפוס ימינה, אחד שמאלה. אני מוכן עם השטגן. אני עושה פיק. מת. בודק. 3, 2, 1. עשו. מת. יש פה אזרח מתחת לדסק. תעשו פינה על הדלת פה. תיבטו בדלת. יש פה דלת פתוחה. הדלת נעולה פה, אני פורץ אותה. שירותים, נקי. היי, יורים בי. חפו עליי, יורים בי. פורץ, 3, 2, 1. כנס. מה יש מאחוריך? נקי. שמתי קמלייט. קדמו אחריי. אני אחריך סגב. מי זה האחרון פה? אני בא.
נלפיק. יש לך מצלמה מתחת? 3, 2, 1. טוב, טוב, טוב. מה זה? זה בחוץ, זה בחוץ. זה בחוץ, זה בחוץ, סגב, כנס. לא, אנחנו סיימנו עם הבניין הזה. הם הלכו לשם, אבל לא, לא סיימנו, יש דלת שם. לא, יש טנגרד, יש עכשיו צריך להיכנס לאנגרד. היה טנגרד, בוא סגב אחורה. לא, אני יודע, אני יודע את המפה הזאת. זה האנגרד, האנגרד פה. אולי, אני לא יודע איפה אני. מה עם זה? מי זה פה? מי? רואי, רואי, אני יודע אני הולך, לאן אתה הולך? זה לבחוץ, אחי. זה לבחוץ. צד שני, אין שם כלום. איפה, איפה הולכים? אני, מי פה איתי? בוא אחריי, חי, בבית הזה, אחריי, בוא אחריי. בוא אחריך. רגע, חיסלת, אה, חיסלת, נפלו לך שני שוטרים. נפל פה איזה אחד. הנה אתם, הנה אתם, אני רואה אתכם, בואו נחבור. אה, הנה, הנה. כמה אתם? שתיים, זהו? אנחנו שלוש. אני הייתי איתכם הרגע, אבל אנחנו צריכים להגיע לאנגרד, הנה אנגרד. לא הבנתי, איפה, איפה שתיים אחרים? מתו? נפלו, נפלו. תקשיבו, תקשיבו, תקשיבו. אחד פה, ולא יודע איפה שבים. דיווחתם עליהם? כן, אני דיווחתי עליהם. תקדמו, תקדמו לאט לאט פה. תסתכל ימינה? לא, לא, הוא ריק, ריק, ריק למעלה, ריק, הייתי. יש למעלה גם, צריך לעלות. בוא, מי עולה איתי? בוא, עלו, עלו, עלו. דלת שמאלה? אני שם פה סיפו. אני מסתכל למעלה. שם ציפור, תפסו מרחק מהדלת. סע. תעמוד עם המגן נראה לי, תיכנס עם מגן. 3, 2, 1. פלאשים? תיכנס עם מגן נראה לי, אחי. אני עם מגן, אני עם מגן. סבבה, נכנסתי, אחריי כולם. סע, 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 סע. יריות מהחלון? רד למטה. נתקדם פה לחלון. נראה לי... בוא איתי אתה. תחו לי את הדלת, תחו לי את הדלת. בוא, בוא, בוא נתקדם את הדלת. תחו לי את הדלת. זה החלונות, זה החלונות. מישהו יכול לראות לי שוטגן? אה, בסדר. אני יכול לראות לך שוטגן, אתה רוצה שוטגן? נקי. פתח ימין. יש מעליך, יש מעליך. כן, בדקתי, אין, אין ימין, אין מעלי. טוב, רוצה לראות פה שיגעון. וואלה, יהיה פה שיגעון. הולך להיות מטורף. מחבל פה ימינה. מחבל ימינה. לאט, לאט, לאט. שמאלה, שמאלה, מחבל, תורא לנו מחבל, שתי מחבלים, שתי מחבלים. מת, מת, מת. יורי ויורי משמאל מאחורי הרכב. היי, תראה את זה. מת, מת מאחורי הרכב, מת. מת, יופי. סגב, סגב. טוב, אנחנו. אני מתאים. מן מולי, נפל. יופי. קוראו למשחק רדי אור נוט, ישראל. רדי אור נוט. מת, אני ממש פצוע. אני מזק אותו. יש... איך קוראים לנשק, סגב, שהמלצת לי? מייטי בורי. אני, זה אלמוג. סגב, איך קוראים לי לנשק שאמרת לי? AR משהו? עוד מחבר. מה אתה אומר? הנשק שאני איתו. איך קוראים לו? שאתה אמרת לי... אני לא יודע, אני לא זוכר. אני גם זורק, אני גם זורק, שומע? אני גם זורק. ARWC. ARWC, כן. ARWC זה הנשק. תתקדם לה... שמאלה. זה שוטרים שם? בואו, נעשה את פה סיבוב. שוטרים מצד ימין? כן, כן, הם יורים, הם איתנו. בבבה. אנחנו פשוט התפסדנו, אחי, אתם הלכתם בדרך אחת. זה שמאל, שמאל, שמאל נראה לי שזה. מתקדם פה? שמאל, שמאל נראה לך ש... תאבטח אותי, תאבטח אותי רגע. חבל, נפל. טוב, טוב. דווח, אני אתן לך קאבר. הבטחתי? לא, לא עזקנו את המחבל הראשון שהרגנו. לא, נראה לי עזקנו, לא? מאחורי הרכב, לא. בוא תיקח, קח פיקוד, קח... מי זה שם? זה שוטר או מחבל? לך שמאלה. אם אתה רואה לייזר זה לא שם. אני קיבלתי הרבה... אני לא ראיתי, כי ראיתי את הגב שלו רק. יכול להיות שיש שם מחבל, זה. אלמוג, לך שמאלה. בסדר. בוא, בוא ניקח פה ימי, שמאלה, כן. בוא ניקח. אחריך. בוא, בוא, בוא. עזקנו את כולם פה? כן, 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 עזקנו את כולם. בוא, בוא לטים. אנחנו פה מנקים, אנחנו מנקים, אנחנו לאט לאט פה מנקים. הטים משמאל שלנו, נקדם קדימה ואז שמאלה. הנה הטים. הנה אנחנו, הנה אנחנו. סבבה, זה אמי. תורגים פה את רוב האזור הזה פה. וואה, אני וואן שוט, כל הגוף שלי אדום. כל הגוף שלי כאילו פלידים. אני לא נגעו לי. יאללה, בואו נחזור לכניסה ש... חבל, חבל. תן לי שנייה לחבוש. לא, לא, מגן, מגן, מגן. אני מגן, מגן נכנס, מגן נכנס. חבשתי את הפצעים. אה, רבה, בן הרבה. אני מדווח על המחבל, הוא מחבל אותו. יש שם מחבל, יש שם מחבל. כן, רק אמרתי, איזה פה. מרים ידיים? תעסקו אותה, תעסקו אותה מאחורי. עזקתי, עזקתי. אני מאחוריך, אני מאחוריך. אני מתקדם פה קצת. זה, זה, הוא ישלוף לך סכין או משהו. הכל טוב, הכל טוב, תעסקו לי אותו. תעסקו לי אותו. תעסקו לי אותו, מחפה. חבר'ה, כל הסטרנג' כזה, תעשו ברסט. כאילו לא ברסט, הבנתם אותי. עזוק. אתה יכול לעזוק לי גם את השנייה פה?
יש נשק? יש נשק על הרצפה? לא. לא, לא נשק. לא, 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 זה לא מכבד, זה... מה זה, זה ארמי? עוד דבר טוב, רובו. מה יש כאן? אני בובות. זה המכולה הלא טובה? אז קולי אותה? זה... אני לא יודע איך להגיע. אז קולי אותה רק? זה מכולה הבעיה. למה סגרת את זה? מי סגרת את זה? בוא איתי. טוב, אני לא נכנס לפה, אני לא יכול להיכנס לפה. אתה לא יכול להיכנס, כן. כן, אני הבנתי שזה המכולה הזאת. אני יוצא, אני אחפה מאחורה. טוב, טוב. תתקדמו איתי פה, מילה. תתקדם. זה בית בושת, לכן אני לא נכנס, מי שלא הבין. הנה, יש לנו פה את היציאה. אתה יכול לידה? תח, תעשו פלש מהפינה. אפשר, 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 זה צמוד, זה צפוף מדי. תח. הנה, זה אותו מקום שבאנו ממנו, סבבה. אח שלי, יקר. אה, זה אתם, זה אתם, זה אני. הנה אתם, הנה, סבבה, בוא נצא עכשיו מפה, יש לנו עוד לנקות פה. אנחנו לא היינו ב... קוראים למשחק Ready or Not, ליאור. תכף אני אכתוב את זה למטה, שאני אסיים את המשימה הזאת. זה בסטים. בסטים, כן, אין את זה לקונסולות גם. שלא תחפשו. אולי איזה מפה גדולה הזאת? איך המשחק? סליחה, אני רגיל לשאלה הזאת פשוט. ואני קצת עיוור. המשחק פצצה, אחי. הוא לא בחינם. כרגע הוא די יקר, אבל תחכו אולי יהיה מבצעים. קדמו איתי בו? למעלה, למעלה, בדקנו? סוף שנה או משהו. למעלה, למעלה, אפשר להסתכל עליהם, איפה יש מחבלים ואיפה, לא. מה, יורים עלינו צד ימין? יש צד ימין. חכו רגע, חכו רגע. ירדתם, ירדתם? מת. יופי, קדם. איליה יקר. תתלוו אליי, בואו, תחברו אליי. מי שנשאר. אנחנו פה. מחוץ למגדל. אני אזק את המחבל בצד שמאל. יש כאן מחבלים שלא אזקתי. אני התקדמתי פה להנגר. אני איתך. מה? נתקדם פה לימין. זה שלנו. נזרוק פלאש לתוך הבית שם. נכנס עם מגן? אני מאחוריך, אם צריך ירי. אתה יכול להפתח? שמעתי, אנשים בצד שמאל, מאחורי הבניין שלכם. מאבטח, מאחורי הבניין שלכם. פה, פה, מהחלון, מהחלון, הרגתי אחד. אני על הבניין. אני יכול להפתח או ש... נפל, נפל, נפל. טוב, אני מאבטח את ההוא בחוץ, תנו לי קאבר. נפתח, נפתח גם את ה... פלאפל חריף. עוד מישהו, עוד מישהו פה, מי הלך לבד פה? לא הלכת לבד. איליה, דייר, איליה. יש פה עוד אחד, אני לא יודע אם הורדתי אותו. מי זה פה עם הלייזר? אני מתקדם. יש פה אחד מת, אחד מת בסביליה. בואו, בואו, תפתחו את הדלת. מאחורי המסעית, מאחורי המסעית. תפתח לי. רגע, אני מתאים. לא, לא, זה אני, זה אני שם, הלו, פתחתי, פתחתי. אתה שם, אתה שם, סבבה, סבבה, סבבה. בוא, בוא, מאחורי המסעית, זהרו, מאחוריך, איליה. ראיתי פה בן אדם. אני לא יודע אם הורדתי אותו או לא, ירדתי. רגע, רגע, אני הולך להפתיח את הסיבים. אני לא יודע איפה הוא, תקשיבו. יש פה דלת, יש פה דלת. יש כאן מישהו קרוב, הורדתי לו מלא. זהו שלא יש לכם סכין, הבן אדם הזה. אמור להיות כאן מישהו קרוב. אנחנו עושים אותו ביחד. תן לנו לעזוק אותו. המשחק קוראים לו Ready or Not. תודה אביב. איפה המגניס? אני נמצא איפה שהיינו עכשיו, רגע. היינו פה במחסן הזה, היינו פה. היינו פה. אבל פה בצד שמאל. בואו אליי, בואו אליי. למה לא עזקתם את כל ה... בואו אחורה. איפה אתם חבר'ה? תכוונו עם לייזרים, אני לא רואה אתכם. הרגתם פה סיביליאנס. אני מדבר, אתה שומע אותי? למה זה לא אומר? תרצו איפה כולם, שישמעו. מחבל נפל. זהו, סיימנו. לא סיימנו, חכו, חכו, חכו. שיט, עשיתי יס. שאלנו למצוא את הקונטיינר, לא לעשות יס, לא לעשות יס. אוקיי. עשיתי. סורי, אני לא עושה. אבל איזה קונטיינר, אני לא שאלה... קונטיינר של נשקים. אני חושב שהוא נמצא בהתחלה, אני רואה לי שפסנו אותו. הנה, כתבתי את השם פה למטה, מי ששואל איך קוראים למשחק. אלן יצחק, מה הולך? אלן, דה ג'וקר. וואי. מה זה אומר שסיימנו? שאין יותר מחבלים? אין מחבלים. כן, זה... אני... חיסלנו את כולם. אוקיי. בוא נראה רגע. זה ברשת, אחי. לא סיימנו. זה ברשת, אנחנו קבוצה ברשת, אבל אנחנו משחקים נגד AI. לא מתנו רק את הקונטיינר של המשחקים. אני בשיחה, בדיס על מיוט. סיימנו עכשיו.
עכשיו רואי סיימנו, אתה יכול להיכנס. יש לנו שמיני. מידה שתיים יצאו לנו? לא יודע מי יצא, אבל יש אחד שנכנס עכשיו. כן, כן, אני נכנסתי עכשיו. לא, איך? היינו עוד עכשיו שבע, לא? אז עכשיו כמה אנחנו? צריך איזשהו משהו בסוף. אגנוס סבילה, אני צריך... קיבלנו F, אוי ואבוי. למה? אה, כן, אני בסדר. וואי, וואי, אלא...